ולירן, אתה מביא לנו ערב כותרת מעניינת על שגריר ישראל בגרמניה, שבחר לשתף כתבה שמתנגדת לטראמפ. כן, ג'רמי ססחרוף, בקרוב גם, תכף נספר גם את היחוס המשפחתי שלו, אבל הוא מעלה בדף הטוויטר שלו כתבה שפורסמה בבלומברג, מגזין אמריקני, ושם למעשה הכתבה תוקפת את הנשיא טראמפ באופן אישי, סביב סוגיות אירופאיות מול ארצות הברית, הג'י ג'פה וסוגיות אחרות שאני אכנס אליהן, אבל כתבה ביקורתית מאוד נגד נשיא ארצות הברית. כעבור שעה קלה משום מה הכתבה הזאת יורדת מדף הטוויטר של השגריר. יכול מאוד להיות ששר החוץ בפועל של ישראל, נתניהו, לא ממש אהב את הכתבה הזו. זה לא יאה ששגריר, בטח של מדינה חשובה כזו, שמייצג את ישראל בגרמניה, יעלה כתבה שעלולה לסבך את ישראל גם ברמה הבינלאומית. ורק נזכיר שג'רמי ססחרוף, קשור או לא קשור, בנו דין, הוא דובר ארגון השמאל הקיצוני שוברים שתיקה. אז פנינו גם למשרד החוץ וביקשנו לדעת למה השגריר מעלה כתבה כזו שנויה במחלוקת נגד השגריר האמריקני. אז טוענים שם שהכתבה פורסמה בטעות, וברגע שהוא הבין שהוא שיתף אותה בלא שהתכוון, הוא הוריד אותה מדף הטוויטר. במקרה הכתבה היא נגד הנשיא טראמפ. במקרה ריקלין, דיפלומט, לא מאוד דיפלומטי. תשמעי, אני רוצה להזכיר לך מה קרה כאשר רן ברץ, שניסו למנות אותו לראש מערך הסברה, פרסם כל מיני דברים בפוסטים שלו, שהוא עוד לא היה עובד מדינה ממש. תשמעי, יש פה חבורה של אנשים שחושבת שמותר לה לעשות הכל, ואני שמח מאוד על הסיפור של איראן, הביא כל הכבוד. צריכים להבין, אתם עובדים בשירות ציבורי, אתם צריכים להתייחס כעובדי ציבור, תפסיקו עם זה. אני לא חושב שצריך לעשות לו פה כל מיני אנשים, אבל כן צריך לבוא ולהגיד לו, אדוני, כל עוד אתה עובד במשרד החוץ הישראלי, ואתה חלק כעובד ציבור, אתה מייצג את מדינת ישראל, אנא, תפסיק עם השטויות האלה. אחרי זה אתה יכול להצטרף לבן שלך. תודה רבה.